יש לכם, נתחיל בכללי, יש מערכת מתזים במחסנים, בכל קומה יש שני מחסנים, בכל מחסן יש מתז, יש צנרת שמביאה את המים עד למתזים, בתוך המחסנים. איך מתזים פועלים? בעיקרון, ברגע שמתחילה שריפה בסביבת המתז, החום עולה לתקרה, אופף חום את הספרינקלר, שמתז וספרינקלר זו אותה מילה, יש שם אמפולה שמלאה מזכוכית שמלאה בנוזל אלכוהולי, הוא מתחיל לרתוח, מתפשט, מפוצץ את הזכוכית, ובעצם הפקק שאותם את המתז עף ויוצאים מים בצורה כמו של מתז בגינה, רק בכמות מאוד מאוד גדולה, זה כמות שהיא קורית וזה הרבה מים, זה באזור ה-80 ליטר לדקה, 80, 120, תלוי בלחצים שיש. עכשיו, אם אין שריפה, אז צריך לסגור את המים. קודם כל, הדרך הנכונה היא לעלות, לראות שבאמת לא נפתחו מתזים סתם, בהנחה שעובדים המתזים. צריכה להיות רכזת התראות. זהו, אני רק חצי מילה, זה על הרכזת התראות ועל הלחצנים עצמם יש להם הדרכה ביום שלישי. לא, כי כרגע לא פעילה. בגלל הטלפון, אז הם היו צריכים... טלפון מחובר. טלפון מחובר. יום שלישי הוא מפעיל את הכל. אוקיי. עכשיו, המערכת מתזים שהיא מתחילה לזרום, אם זורמים מים, יש התראה ברכזת, ורואים את זה, יש צופרים שפועלים, אתם גם תראו שמתזים עובדים בקומה זו וזו ברכזת. שנייה, אני חושב שהיא כן הייתה, היא כן עבדה, כי הקו טלפון היה מחובר לקו טלפון של המעלית. הבחור של בזק ניתק אותה מהקו טלפון של מעלית. היו שם שני חיבורים. החיבור לא משמעותי כך לרכזת, זה עד חייגן, אבל הצופרים אמורים לעבוד, כרגע הרכזת מנותקת. איפה הרכזת ומה היא? פה בצד ימין. הרכזת אתם תקבלו הדרכה ביום שלישי על הרכזת. ביום שלישי זה מרכזייה שנמצאת פה בארון. כן. זה חברה אחרת אז זה חברה אחרת, ואתם, היא פשוט, אנחנו מחוברים אליה. אוקיי? יש חיבור בינינו לבינם, זאת אומרת, אצלנו יש התראה מכנית שהיא הופכת להתראה חשמלית, וזה מדווח על ידי הרכזת. ספרינקלרים יש רק במחסנים? כן. במחסנים, ובחדר אשפה ובגז. למה הם ממוקמים דווקא במחסנים שהם מקומות קטנים וסגורים? זה הדרישה של שירותי הכיבוי, בגלל ששם יש מטען אש, אם מתחיל קצר חשמלי, ובדרך כלל שריפות מקורות בקצרים.